בינואר 2020 הסתכם בעולם תחום המימון המבוזר, ובשמו יותר מוכר DeFi, Decentralized Finance, בכ-$700 מיליון. נכון להקלטת שורות אלו, הוא המריא ללא פחות מ-52 מיליארד. אז מה זה בכלל הדבר הזה שנקרא DeFi? מה זאת הטכנולוגיה הזאת שהולכת לשנות את העולם הפיננסי שאנחנו מכירים כיום? אז לפני שנסביר מה זה DeFi, בואו נחזור לרגע אחורה בזמן. המערכת הפיננסית, כפי שאנחנו מכירים אותה כיום, עברה עשרות שנים של התפתחות טכנולוגית. הניסיונות המוקדמים ביותר לייעל את המערכת הפיננסית המודרנית החלו כבר בשנות ה-20, עם המצאת מכונות שנועדו להקל על תהליכים של הנהלת חשבונות. בשנות ה-50, המחשבים כבר נכנסו לתמונה ושיפרו משמעותית את המערכת הבנקאית. בשנות ה-70, כרטיסי אשראי ומכונות ATM נכנסו לשימוש רחב ושינו את האופן שבו אנחנו רוכשים דברים. בשנות ה-70 קרה עוד שינוי משמעותי. שוק ההון התחיל לעבור מהפכה. פקודות אוטומטיות ומסחר באלגוריתמים חכמים התחיל להתפתח ולייעל את המסחר בשוק ההון. והחל משנות ה-90, האינטרנט הפך לפופולרי בקרב גופים עסקיים ואחר כך גם בקרב אנשים פשוטים, וכל המערכת הפיננסית הפכה לממוחשבת. בשלב הזה כבר היה ניתן להיכנס לחשבונות הבנק דרך האינטרנט, לבצע העברות כסף ולקנות מניות, ואת הכל היה אפשר לעשות דרך האינטרנט בלי לצאת מהבית. זה כבר היה עולם חדש לגמרי. המהפכה הבאה כבר הייתה מהפכת הפינטק. פייפל, רובינהוד, טרנספרווייר, ריבולט וסטארט-אפים אחרים בתחום הפינטק הבינו שצריך להנגיש את המהפכה הטכנולוגית כך שתהיה פשוטה להבנה וקלה לשימוש. החברות האלו הציעו חוויה שונה בהשוואה לבנקים, שעדיין היו תקועים בעידן הקודם מבחינת ההנגשה של הטכנולוגיה והחדשנות ללקוחות שלהם. ועדיין, למרות 100 שנה של המצאות והתפתחות טכנולוגית, המערכת הפיננסית רחוקה מלהיות מושלמת. כך לדוגמה, עד היום לוקח מספר ימים עד שניתן לקבל לחשבון הבנק שלנו את הרווחים מהמסחר שלנו בשוק ההון. העברות לחו"ל לוקחות שעות ואף ימים, אישורים מיוחדים ועמלות מאוד גבוהות. החלטות מהותיות בתחום הפיננסי, כאלו שמשפיעות על מיליוני בני אדם, עדיין נעשות מאחורי דלתות סגורות על ידי קבוצה קטנה של בעלי הון שלטון. מיליארדים של דולרים מבוזבזים מדי שנה בתהליכים של בירוקרטיה, רגולציה וכוח אדם. הבנקים ממשיכים לגייס אלפי עובדים מדי שנה רק כדי לשמור על תהליכים לא יעילים ולעמוד בתקנות שהם בעצמם כל הזמן מחדשים וממציאים. אנחנו כבר לא מדברים על זה שיש בעולם אי שוויון מאוד גדול מבחינת הנגישות לכלים פיננסיים. עדיין יש בעולם מיליוני אנשים ללא גישה לשירותי בנקאות בסיסיים. וכמובן, יש מחסומי כניסה מאוד גדולים לכל שחקן חדש שרוצה להיכנס לעולם הפיננסי. ובלי הון עצמי מאוד גדול וקשרים במקומות הנכונים, הדבר הזה כמעט בלתי אפשרי. בשורה התחתונה, אבני היסוד של המערכת הפיננסית תקועים עמוק בעבר, ומזמן כבר לא יעילים ולא מתאימים לחיים המודרניים, לגלובליזציה ולהתפתחות הטכנולוגית. בדיוק בגלל זה אנחנו צריכים משהו חדש, משהו יותר טוב, משהו שיכול לטפל בכל הבעיות במערכת ולשפר משמעותית את היעילות, השקיפות והתפקוד של המערכת הפיננסית כולה. וכאן בדיוק נכנס לתמונה ה-DeFi, Decentralized Finance, ולוקח כמה צעדים קדימה את כל המערכת הפיננסית. במקום להסתמך על מערכות ישנות ולא יעילות, DeFi ממנף את הכוח של מטבעות קריפטוגרפיים, פיזור וטכנולוגיית בלוקצ'יין כדי לבנות מערכת פיננסית חדשה, חכמה, בטוחה ויעילה יותר. במערכת הזאת ניתן לקבל את השירותים הרגילים שיש בכל מערכת פיננסית, כמו ביצוע תשלומים, לקיחת הלוואה, מתן הלוואה, מסחר, פקדונות, אבל הכל בצורה יותר יעילה, הוגנת ושקופה. כל הפעולות במערכת מתבצעות באופן מיידי. זה לא משנה בכלל אם האדם או הגוף הפיננסי שמולו אנחנו עובדים נמצא בצד השני של העולם, או חי במדינה עם חוקים ורגולציות שונות משלנו. המערכת משרתת את כולם בצורה זהה ואחידה. בנוסף, המערכת לא דורשת כמעט התערבות של בני אדם, ולכן גם חוסכת את כל העמלות הגבוהות שדורשים הגופים הפיננסיים הרגילים. DeFi הוא העתיד של העולם הפיננסי. עתיד שפתוח לכולם, לא כזה שדורש להסתמך על בנקים ועל מתווכים כדי לעשות פעולות פיננסיות בסיסיות. כל זה מתאפשר באמצעות טכנולוגיה מתקדמת של בלוקצ'יין, קריפטוגרפיה וחוזים חכמים. חוזים חכמים הם אבני היסוד של DeFi, ורובם מבוססים על הטכנולוגיה של אתריום.
הסיבה העיקרית לכך היא ששפת התכנות החזקה של אתריום, שנקראת סולידיטי, מאפשרת כתיבת חוזים חכמים מתקדמים, שיכולים להכיל את כל ההיגיון התכנותי הדרוש ליישומים של DeFi, כך שהמערכת תעבוד בצורה היעילה והבטוחה ביותר. כיום, אלפי מתכנתים עובדים בקוד פתוח על בנייה של אלגוריתמים חכמים שיתמכו במערכות של DeFi. בגלל שהמערכת של DeFi היא פתוחה ושקופה, מה שיפה הוא שכל אחד יכול לתרום לפיתוח של הטכנולוגיה הזאת. הטכנולוגיה הזאת יוצרת מערכת אקולוגית פיננסית חדשה, כזאת שלא דורשת הרשאות שיש רק לאליטה, אלא פתוחה לכולם. מתן וקבלת הלוואות הן רק חלק קטן במערכת הזאת. חלקים אחרים וחדשים במערכת הם מטבעות קריפטוגרפיים יציבים. מטבעות דיגיטליים עולמיים שיחליפו את המטבעות שנשלטים כיום על ידי המדינות ועל ידי הבנקים. בנוסף לכך, בורסות מבוזרות שניתן לבצע בהן פעולות כמעט ללא עמלות, במסחר בין נגזרים ובחוזים חכמים בין אנשים ובין עסקים, הם רק חלק קטן מהשינויים שיכנסו לחיינו עם המערכות של DeFi. אפילו עולם הביטוח הולך לעבור מהפכה. אז DeFi זאת כמובן לא ההמצאה שלנו. למעשה, הטכנולוגיה כבר קיימת ומתפתחת כל הזמן. יש אפילו מספר בודד של חברות פרטיות בעולם שכבר הקימו פלטפורמות של DeFi, והעולם הזה כל הזמן רק הולך וגדל. כפי שהזכרנו בהתחלה, בינואר 2020, התחום בכל העולם הסתכם ב$700 מיליון. ונכון להקלטת שורות אלו, הוא כבר עבר את $52 מיליארד. והתחום, להזכירכם, רק בתחילת דרכו. יזמים וגופים עסקיים שיהיו מהראשונים שיבינו ויאמצו את הטכנולוגיות של DeFi, יהיו אלו שיעצבו את העולם הפיננסי של האנושות כולה. לסיכום, בעולם שבו עדיין מרבית המוצרים הפיננסיים נשלטים על ידי בודדים, אנחנו פותחים לכולם את האפשרות לקחת חלק ולבנות עולם פיננסי בריא יותר, הוגן יותר, מתקדם יותר, יעיל יותר וחכם יותר. אז הצטרפו אלינו ובואו לבנות איתנו ביחד עולם טוב יותר. אתם רק תרוויחו מזה.